מצטרף אלינו חבר הכנסת יואב קיש, לשעבר סגן שר הבריאות. שלום לך, חבר הכנסת קיש. שלום, בוקר טוב. טוב, שאלה, בתור סגן שר הבריאות אז, מה הייתה התגובה שלך אם יושב ראש האופוזיציה אז, יאיר לפיד, היה מרים טלפון לאלברט בורלה ואומר לו שאזרחי ישראל זקוקים לעוד חיסונים? מה היית אומר אז? הייתי אומר שזה סיפורי מעשיות, כי הוא פשוט לא מסוגל. יאיר לפיד לא ברמה הזו ולא ביכולות האלה, אז זה לא רלוונטי, זה שאלה תיאורטית. אני יכול לומר דבר אחד מאוד פשוט. מה הוא כן עשה? ראינו גם בנט מה עשה. הקימו איזה ניסיון עם ה-INSS, קבינט אלטרנטיבי, נתנו עצות, זה בסדר גמור. כל אחד עושה מה שהוא יכול לעשות. לא הבנתי, אז אתה רגע, שנייה רגע, חבר הכנסת קיש, רק כדי להבין, כדי לשים את זה בתוך הפרספקטיבה העתידית, כדי שנבין איך המדינה צריכה להתנהל. יש ממשלה במדינת ישראל, אבל זה בסדר אם יושב ראש אופוזיציה או חבר כנסת אחרים מנהלים מדיניות עצמאית מול גורמים שבסופו של דבר רק הממשלה יכולה לאשר את הרכישות מולם. זה בסדר, אתה אומר זה בסדר. בוא נעשה רק ככה. אני כמובן אענה על כל שאלה שאתם רוצים באריכות ובהרחבה. אני לא מתחמק משאלות קשות. 100%, רק תיתנו לי להשלים את התשובות ונעשה את זה בנוחיות. שאלה אותי, אלכס אני חושב, מה הייתי אומר על לפיד אם הוא היה עושה את זה? אז התשובה לגבי לפיד, שאין לו שום סיכוי כי אין לו יכולות. Okay. עכשיו אתה שואל שאלה אחרת. אתה שואל שאלה, האם אתה חושב שזה נכון שנתניהו משתמש ביכולות שלו כיור אופוזיציה לטובת מדינת ישראל? התשובה לשאלה הזו, חד משמעית. לא, זה לא מה ששאלתי. זה לא מה ששאלתי. אין צורך בעזרה בטלפונים שלו לבורלה. מדינת ישראל לא במחסור של חיסונים. אז אני חושב ש... לי מרגיש שראש האופוזיציה מחפש להידחף בכוח למשהו שממילא יקרה. ואז הוא יגיד, הנה, אני אמרתי. זה win-win, מבחינתו כמובן. המשפט הזה שאמרת הוא לא מדויק בכלל. לומר שיש היום 2 מיליון חיסונים במדינת ישראל זמינים לחיסון שלישי, זה לא המצב, אתה מוזמן לבדוק. אני כן יכול לומר לך, ואני חוזר על דבריי בצורה הכי ברורה, יש ליו"ר האופוזיציה יכולות שלא היה לאף יו"ר אופוזיציה לפניו. אם זה אתה רוצה, תחשוב אחרת, זה מה שאני אומר לך. אני חושב שבהחלט זה לטובת מדינת ישראל שיו"ר האופוזיציה בנימין נתניהו ישתמש ביכולות האלה לטובת מדינת ישראל, חד וחלק, ועל זה אני לא רואה בזה שום בעיה. רגע, אבל יש בכלל צורך כזה עוד לפני שאנחנו... עכשיו, אני רק חייב, רק מילה אחת, לפני שזה, כי אני באתי לדבר על מה שקורה בנגב, אני חייב לומר לכם שאני בכוונה לא מתראיין על נושא הקורונה בימים האחרונים, כי אני מחכה לראות מה הממשלה תחליט, קבינט קורונה כל פעם נדחה ונדחה. אני פשוט רציתי, לפני שאני מדבר על קורונה, באמת לראות מה הממשלה הזו הולכת לעשות. עד עכשיו אני עוד לא מצליח להבין. ולכן אני מעדיף, בוא נעזוב רגע את הקורונה, אני פה בעומר, בגדולת ארץ ישראל, אני מעדיף על לדבר על זה. אנחנו מבטיחים, אבל בכל זאת, חבר הכנסת קיש, כל הציבור ממתין במתח לקראת קבינט הקורונה היום. אתה חושב שסוף סוף יקבלו שם החלטות? זה בדיוק, עלית בדיוק על הנקודה. בואו נעשה דבר אחד מאוד פשוט, אני אשמח לדבר איתכם מיד אחרי הקבינט, בואו נשמע את ההחלטות, בואו נראה אם הם עושים משהו. עד היום, מה שראינו מהקבינט הזה, זה בעצם אפס. הם לא מסוגלים להחליט, יש שם דעות שונות, אין בעל הבית, ראש ממשלה שלא מסוגל לנהל אותו, אני מאוד מקווה, לטובת ישראל, שהמצב הזה ישתנה ויצליחו לנהל את האירוע. מה היית עושה אחרת? איזה הגבלות היית מטיל לו היית היום בקבינט? אני לא נכנס... אבל אתה אומר שהם לא מנהלים, אז תן לפחות עצות. עטילה, אחרי הקבינט, אני מוכן לעלות לרעיון איתך ולתת בדיוק את עמדתי ומה אני חושב, כולל התייחסות להחלטות הקבינט. אנחנו נזמין אותך לרעיון, אבל אני כן רוצה לשאול, היית סגן שר הבריאות, ולכן אני תוהה, האם עכשיו, לו היית כרגע בישיבה, אתה מוזמן... היית מטיל סוגרת נתב"ג, היית עושה סגר, מה היית עושה? אתה מוזמן להסתכל בציוצים שלי במשך כל החודש וחצי האחרונים. התייחסתי רבות ופעמים רבות, וכל פעם גם בהתאם למה שקרה או לא קרה יותר נכון בקבינטים. היום הולך להיות קבינט. אני לא אוהב לדבר סתם. אני מציע שנחכה אחרי שהם יחליטו. אם יחליטו, נדבר שוב. אוקיי. טוב, נדבר על הנגב, שמאוד רצית לדבר על הנגב. מה שונה היום משלשום? אנחנו עושים היום סיור של שדולת ארץ ישראל ברחבי הנגב, לבדוק ולראות בעיניים את הנושא של באמת ההשתלטות הבלתי חוקית של הבדואים על האדמות בנגב. אני חייב לומר, ואני אומר לך את זה גם בכנות, מדינת ישראל והממשלות האחרונות עשו מהפכה בנגב בהרבה מאוד דברים.
בכבישים, בתשתיות, בחינוך, בבריאות, בהכנסה. דבר אחד לא הצלחנו, ואני אומר את זה בצורה גלויה, לא הצלחנו לפתור את הבעיה של ההשתלטות הבלתי חוקית של הבדואים על האדמות. היו ניסיונות בעבר, הם נכשלו, נכשל בזה בני בגין, אחרי זה אורי אריאל, ולמעשה אנחנו מגיעים היום למצב לא טוב בנגב. אתה לא סתם מדבר על בני בגין, אבל לא מזכיר את מי שהיה כאן בשלטון 12 שנה. ראש הממשלה לשעבר נתניהו, אין לו אחריות לזה? אני הרגע אמרתי בצורה הכי מפורשת שאני לוקח את האחריות עלינו. אני אומר, אם יש משהו בנגב שלא הצלחנו לעשות, זה בדיוק זה. אי אפשר להתעלם מזה שהיו שני אנשים שהיו אחראים האלה כשרים, כל אחד בתקופתם, הראשון בני בגין והשני אורי אריאל. דרך אגב, הבעיה המרכזית הייתה, ואני חושב שזה גם היה הכישלון של התוכנית שעברה, זה שהחליטו ללכת, לתת לבדואים את הקרקעות, וחשבו שהם יעזבו את ההשתלטות הבלתי חוקית. מה שקרה בכל מקרה העבר, הם לקחו את הקרקעות שנתנו להם והמשיכו להישאר באדמות, ועדיין הם ממשיכים לייצר את הבעיה. את האירוע הזה הפעם חייבים לעשות אותו נכון. אני מאוד מקווה, דרך אגב, אני פה בשביל שהממשלה הזו, הלוואי ותעשה את זה כמו שצריך, וכמו שצריך זה להסדיר את האירוע מול הבדואים ולוודא שהם אכן יוצאים מהאדמות הבלתי חוקיות. אגב, נדמה לי שפה בסוגיה הזו אפשר, דווקא בסוגיה של הבדואים ודווקא בסוגיה של המשילות בדרום, אולי אפשר לעשות שיתוף פעולה בין האופוזיציה ובין הממשלה, משום שזאת סוגיה לאומית, ביטחונית, אם תרצה אפילו אסטרטגית. ולא שהוכחתם בהצבעה כלשהי לאחרונה שאתם, זהו, סתם, אני צוחק עכשיו, אבל ברצינות, בעניין הזה אפשר לעשות איזשהו שיתוף פעולה? אז חד וחלק, אני מסכים איתך, זה אתגר אמיתי למדינת ישראל, וצריך פה שיתוף פעולה. לגבי האופוזיציה, אז כשהקואליציה מתנהגת בכנסת בדורסנות ומוחקת כל יכולת של תאום, או בוא נגיד ככה, אפילו את היכולת של האופוזיציה להיות מיוצגות כהלכה בוועדות, והם עושים פה דברים שלא נעשו מעולם, אז לבוא אלינו בדרישות למה אתם לא עובדים איתם היום, זה קצת קשה, אומר לך בכנות. באופן כללי, לגבי האתגר, האתגר הוא ארצי, ארוך טווח, לאומי, וחייבים לפתור אותו. אני מאוד מודאג, מלמשל שמעתי היום, אני אפילו מתנצל שאני לא יודע למי לתת את הקרדיט על הפרסום, אבל שסעיד אלחרומי דורש את פיטורו של יאיר מעיין, ראש מנהלת הבדואים שמטפל באירוע הזה. אם זה המצב, אם הולכת להיות פה קנייה בכיוון הזה, וכבר ראינו שרוצים את יחידת יואב, שלמעשה זה שינוי לטובה. יחידת יואב, לא בגלל שזה על שמי, הם אלה שמטפלים בהריסות של המבנים הבלתי חוקיים, ולמעשה הם עכשיו מסורסים מפעילות, אז את הדבר הזה אני חושב שצריך לתקן, ואני מאוד אשמח לשתף פעולה בעניין הזה, אתגר לאומי. ואני אומר בכנות רבה, אנחנו לצערי בשנים, בעשור האחרון, הממשלות האחרונות בראשות ראש האופוזיציה היום, ראש הממשלה לשעבר נתניהו, שהובל על ידי בני בגין ואורי אריאל, נכשלנו באירוע הזה. אני אומר את זה בכנות רבה. כן. טוב, חבר הכנסת קיש, תודה שדיברת איתנו. תמיד כיף לדבר איתך, תודה רבה. תודה, וכמו שאמרתי, אחרי הקבינט, אני גם אשמח לדבר על כל נושא הקורונה. אני חושב שבוא נקווה לפחות שיהיו החלטות ולא יהיו רק דיבורים. יום ראשון, אולפן ויינט, מחכים לך כאן. תודה רבה. תודה.